משהו כקרוב ל-20 מיליון שקלים, סכום לא מבוטל, נכון? סכום יפה, לא מבוטל, והחליט לערוך צוואה. במסגרת הצוואה הוא ציווה את כל עזבונו, את כל הרכוש שלו, למעשה לארגון נכי צה"ל. 16 מיליון שקל. כמעט את כל רכושו. כאשר את האלמנה הוא בעצם נתן הוראות איך לדאוג לה ואיך היא תוכל להסתדר, אבל למעשה את עיקר הונו העביר לארגון נכי צה"ל. מה עשתה האלמנה? כמובן התנגדה לצוואה עקב טענה להשפעה בלתי הוגנת. אנחנו לא יכולים להיכנס לתוך נבחי ההליך עצמו, כי הוא מתברר היום בבית המשפט למשפחה. אנחנו יכולים לומר מה שכן הותר לפרסום על ידי בקשה שהוגשה להסרת צו איסור פרסום, אשר מסתבר שההליך הזה מתנהל. אחת הטענות העיקריות של האלמנה הינה כי אותה יועצת משפטית שעורכת דין תמר... מי שמות? לא, זה פורסם, זה דבר שפורסם, היועצת משפטית של ארגון נכי צה"ל למעשה הביאה, ככה טענה, את המנוח למשרד עורכי דין פרטי, שעורך הדין הפרטי באותו משרד החליף אותה בעבר כיועץ משפטי של ארגון נכי צה"ל. מה רע בזה? זו הטענה, ויש קשר, ולכן הטענה שלך הייתה מעורבות של ארגון נכי צה"ל, שהשפיע באופן בלתי הוגן על עריכת הצבא.